מילואים יוסי קופר וסר לשעבר, ראש חטיבת המחקר באמ"ן. שלום. אתה עדיין חי את נושא המודיעין, חי אותו, את נושא המחקר? אני חי, כן, אני אפילו ראש המכון לחקר המתודולוגיה של המודיעין במרכז למורשת המודיעין, אז אני חי את המחקר. אבל אין לך מקורות. לא, לא, אני לא עוסק בתכנים עצמם בהקשר הזה, אבל אני גם במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ושם אני אחראי על הנושאים האזוריים, אז אני גם קורא את המודיעין עצמו. אז מה אתה רוצה שנתחיל עם המערכה בצפון או עם הפלסטינים? מה שאתם רוצים. מה נראה לך יותר מטריד כרגע את מדינת ישראל? מה שיותר מטריד כרגע את מדינת ישראל זה מה שקורה בצפון. אנחנו בעיצומה של מלחמה מתמשכת לעיצוב פניה של הזירה הצפונית כולה. לא חיסלנו שם, לא הצלחנו עדיין לקצוץ את ההתפתחות האיראנית שם בסוריה? הצלחנו באופן חלקי, אבל אתה רואה שהאיראנים לא מפסיקים את המאמצים שלהם, ממשיכים לשלוח את הציוד. למה? הם לא יודעים שיפציצו להם את זה? למה הם ממשיכים לשלוח? הם מניחים שיום אחד הם יצליחו, ואכן יכול להיות שיום אחד הם יצליחו, ואם יש להם מספיק ציוד הם ימשיכו לשלוח אותו, מפני שזה חשוב להם, כי צריך להבין מה מניע את האיראנים. מעבר לרצון הכללי לחסל מדינת ישראל, מה שמניע אותם כרגע זה ליצור לעצמם יכולת פגיעה בנכס אמריקאי אסטרטגי חשוב, שזה מדינת ישראל, כדי להרתיע את האמריקאים מלפעול נגדם בהקשר של המערכה על הגרעין האיראני, וזו המערכה המרכזית שמתרחשת כרגע. אז הרמת לי להנחתה. תסביר לי את הרציונל של הנאי והבכי שאמריקה יוצאת מסוריה, בעיקר מהלחימה בדאש, כאשר דאש הוא פוטנציאל למלחמה מול איראן. למה אנחנו צריכים להתערב? טראמפ אומר בצדק, למה אני צריך לחסל את האויבים של האויבים שלי? אוקיי, הם גם אויבים שלו. דאש הוא בהחלט גם אויב שלו, ולא רק של הגורמים שהם אויבים שלו. ולכן הוא פעל נגד דאש. הסיפור המרכזי של המזרח התיכון זה המאבק, תקן אותי אם אני טועה, בין השיעה לסונה. לא. הסיפור המרכזי של המזרח התיכון זה המאבק בין הפרגמטים לבין הרדיקלים. בין הרדיקלים יש גם שיעים. בין הפרגמטים יש מעט מאוד שיעים, נכון לעכשיו, בין הפעילים שלהם. לכן זה המערכה המרכזי של... אם יעזבו דאש לנפשו, הוא לא יתחיל להילחם באיראן? לא, הוא יילחם במערב, הוא יילחם בפרגמטים, ובהם הוא אלה האויבים המרכזיים שלו, ולא איראן. למרות שגם את איראן הוא לא אוהב. נדמה לי שהוא עושה כבר פעולה בתוך איראן עצמה. הוא לא עשה פעולה. שמעון, התזה שלך לא נכונה, אתה מנסה אותה. אני מופתע מאוד. כל אורח שמגיע לפה, אתה מנסה את התזה. אני מופתע מאוד. היא לא נכונה. נמשיך, נמשיך. אני אומר את הערכה שלי עצמו, אני אומר שאתה חושב. הערכה סרן במודיעין במילואים היא לא נכונה. מול תת-אלוף, אוקיי. כן. כן, המערכה המרכזית שמתרחשת פה זה בין הפרגמטים, סעודיה, מצרים, ירדן, כווית, בחריין, טוניסיה במידה מסוימת, אלג'יריה, מרוקו, לבין הקיצוניים. אני אגיד לך מה, כשטראמפ הודיע שהוא יוצא, אז היה פה באמת בכי ונהי וכדומה, אבל הדבר שאותי הכי הטריד, ואני מניח לא רק אותי, זה את הכורדים, מה יהיה על הכורדים שהוא נוטש אותם. הנה הלילה הוא מצייץ, שהוא מאיים על ארדואן, שאם אתם תתקפו את הכורדים, אני אשמיד לכם את הכלכלה. מה אתה אומר על זה? אני אומר מה שקרה לטראמפ, טראמפ עשה את השינוי המהותי 180 מעלות מהעמדה של אובמה בנושא של המערכה, עמדת ארצות הברית במערכה בין הפרגמטים לבין הרדיקלים. אובמה תמך בקבוצה מסוימת של רדיקלים, שאני קורא להם הרדיקלים הריאליסטים, אלה שאומרים, אנחנו לא יכולים כרגע לשנות את הסדר העולמי, אבל אנחנו חותרים לשינויו במהירות האפשרית, שזה יהיה יותר, יותר מאוחר. אובמה וגם מנהיגי אירופה חברו איתם טראמפ, וזרקו את הפרגמטים מתחת לאוטובוס, כמו שאומרים. מה שעשה טראמפ, הוא שינה את זה ב-180 מעלות, והתייצב לימינם של הפרגמטים. בין השאר, במסגרת הזו, הוא נלחם בדאש. אבל המלחמה בדאש נגמרה פחות או יותר בגדול, ועכשיו הצעד שהוא נוקט נתפס כאיזה לא מסתדר עם הקרב בין הפרגמטים לבין הרדיקלים, כי טורקיה היא אחת המדינות הרדיקליות, ובזה שהוא מתיר חופש פעולה לטורקים, הוא בעצם יצר איזה דיסוננס בין העמדה הבסיסית שלו לבין איזו עמדה שננקטה בהקשר קונקרטי מסוים. אבל מה המצב? התיקון שהוא עושה עכשיו זה באמצעות אותו איום על ארדואן. שזה דבר מדהים, אני לא זוכר כזה איום, אנחנו נפיל לכם את הכלכלה, זה דבר נפלא. הוא כבר התחיל, לא כוחות, לא צבא, לא שום דבר, אני אפיל לכם את הכלכלה. וככה הוא שומר על הכורדים. טראמפ מאמין גדול בעוצמתה של ארצות הברית, ובעיקר בעוצמה הכלכלית שלה, מעבר לעוצמה הצבאית. וכך הוא נוהג גם מול איראן. הוא מכשיל את הכלכלה האיראנית בצורה מאוד אפקטיבית, למרות שכל אירופה מתנגדת לצעדיו, בסופו של דבר אין להם ברירה אלא ללכת אחריו. וכך גם בנושא הטורקים, אם הוא ינקוט צעדים כלכליים מרחיקי לכת נגד ארדואן, כתוצאה מפעילות נגד הכורדים, טורקיה עלולה לקרוס. תשמע, יש... לפחות בעבר אני זוכר שהיה שעון אטומי. כמה אנחנו קרובים למלחמת אטום בין המעצמות? ספר לנו בתחילת השנה האזרחית החדשה, האם מלחמה שהייתה צפויה בקיץ שעבר, שדי לפחות היו דיבורים עליה, האם התקרבנו למלחמה בצפון, המלחמה הצפונית הגדולה, או אחרי חשיפת המנהרות והצלחת המב"ם, כמו שהגדי איזנקוט התנהל בו, אנחנו התרחקנו מכזו מלחמה?
אז אני חושב שיש פה שני וקטורים הפוכים שפועלים במקביל. תסביר אותם. אני חושב שהאחד היותר גדול הוא זה שבאמת מרחיק אותנו ממלחמה, כי זה שהצלחנו להוכיח את הדומיננטיות המודיעינית שלנו מול כל המערכת שנגדנו בצפון, גם מול האיראנים וגם מול חיזבאללה. חשפנו את המנהרות. חשפנו את המנהרות, הבאנו את הארכיון הגרעין, אנחנו תוקפים כל הזמן כל יד שזז בסוריה. כל זה מרתיע את האיראנים, מסביר להם עד כמה הם חשופים ומרחיק את המלחמה. מצד שני, אני חושב שחלק מהצעדים שקורים, עלולים להקרב את האיראנים לנקודה שבה הם יגידו, טוב, אין ברם, הולכים לעשות כמו משהו. כמו מה? המשך ההפצצות? כמו נטילת האחריות המובהקת מעל המקפצה של ישראל על ההפצצות האלה. אגב, אני הבנתי שהרציונל של החשיפה הזאת, כי אומרים שקאסם סולימני גם בתוך איראן, יש ויכוחים, האם צריך להשקיע את כל המיליונים האלה בסוריה? הייתה החלטה, זה לא פתאום שטיפה, גם של הרמטכ"ל וגם של ראש הממשלה. אני מקווה שאכן הייתה החלטה, אבל אני חושב שההחלטה הזו היא לא נכונה. כי... למה? כי מה חשב קאסם סולימני עד עכשיו? שישראל היא לא זו שתקפה? מדובר על הציבור באיראן. והציבור באיראן לא יודע שישראל תקפה? מישהו לא יודע שישראל תקפה? מישהו חושב שהשוויצרים עשו את זה? מה בדיוק בעיה? הציבור באיראן לא מודע לכמות ההשקעה האיראנית? הוא מודע, הוא מודע. בשעה שהוא נמצא במצב קשה. הוא מודע, הציבור באיראן יוצא לרחובות וצועק סיסמאות בגנות ההשקעה בסוריה ובאיראן, וקורא למשטר האיראני להשקיע בתוך איראן. הציבור באיראן מודע לזה היטב, אין פה שום דבר חדש. אני חושב שזה היה מיותר, אבל מעבר לזה, זה המצוקה הגוברת של איראן, גם כתוצאה משלל הכישלונות האלה, שרק עלולה להחמיר לאורך הזמן, ולכן יכול להיות שהאיראנים אומרים לעצמם, במציאות הזאת, אולי אנחנו בכל אופן צריכים לעשות משהו, הם גם ניסו בפברואר שנה שעברה, אגב, להזכירכם, הם ניסו כבר, בנקודת מפוקה מסוימת. מה עם נסראללה עצמו? הוא לא מקבל החלטות, או שזה הכל איראני? לא, חשבתי שתשאל מה שלמה, כי יש מאוד שהוא חולה. לא, אני מאחל לו שימות כמה שיותר מהר. אני לא יודע מה שלמה, אבל אני יכול לומר שנסראללה לדעתי מאוד מובך מהמציאות שנוצרה עכשיו. הוא לא רק שהוא... אבל הוא יכול לקבל החלטה על יציאה למלחמה? הוא יכול לקבל, אבל זה בניגוד לכל האינטרס שלו, כי כל האינטרס של נסראללה, שאצלו יש זהויות מתנגשות בין הזהות הלבנונית לבין הזהות האיראנית והסורית שלו, מהבחינה הלבנונית הוא לא יכול לצאת למלחמה, הוא ישים את כל לבנון בסכנה עצומה. אוקיי, נשארו לנו שתי דקות, בוא נדבר על הפלסטינים. כן. האם, לאור מה שראינו שקרה ברצועת עזה, האם יש התכנות למדינה פלסטינית ביהודה ושומרון, כשאבו מאזן שולט בשטח ומצליח לקיים מדינה פלסטינית בכוחו בלבד, כשאין את צהל על הכידונים שלו? לא. שגוש דני הפך להיות עוטף עזה. בתמצית, לא. אבל כדי שתהיה מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון, אם אי פעם תהיה, צריך לחול כזה שינוי עצום בנרטיב הפלסטיני, שלפני שהוא יחול אין סיכוי לקיומה של מדינה כזאת, כי כל זמן שהפלסטינים שוללים את עצם קיומו של עם יהודי, שוללים את קיומה של היסטוריה ריבונית יהודית בארץ ישראל, שוללים את זכותם של היהודים כתוצאה מכך להיות בעלי מדינה משל עצמם, מחויבים למאבק נגדם, חושבים שהיהודים הם יצורים בלתי נסבלים. אתה כל בודד בצמרת הביטחונית הישראלית. לא כל בודד. אתה כל נדיר. הבעיה אין אם אני בודד או לא, הבעיה היא מה האמת. שנייה, זה בסדר, אני רק רוצה להבין. תסביר לי איך מרבית הצמרת הביטחונית הישראלית חושבת שיש התכנות בעיני סוג של אמונה. עדיין מדברים על מדינה פלסטינית. הם מדברים על מדינה פלסטינית, הם לא מדברים על... הם מדברים, באמת, אני חושב שפשוט אין להם מושג על מה הם מדברים. אין להם מושג על מה הם מדברים. הם לא מבינים שהבסיס של כל התפיסה של המהות של הזהות הפלסטינית היא המאבק בקיומה של מדינה יהודית בארץ ישראל, אפילו על גרגיר אחד שלה. ולכן, הפלסטינים מוכנים למדינה על פי תורת השלבים שלהם, על חלק, אותו חלק שישראל תסכים לכונן עליו מדינה, בלי לוותר על החלום, על המחויבות ליפו, לחיפה, לעכו ולצפת. איך אתה מסביר את זה שעדיין יש פה המון מנדטים של אנשים שמכריזים שהם עדיין בעד היפרדות והקמת מדינה פלסטינית? הם לא אומרים מדינה, הם אומרים פרדות, הם אומרים צריך להיפרד מהפלסטינים. מה זה היפרדות? הם אומרים משהו short of state, כן? פחות ממדינה. זה מעטים מאוד היום האנשים שחוץ ממרץ, לדעתי חייבים, מעטים מאוד אנשים שמדברים על מדינה. הם אומרים לצאת, לעשות גדר, ושמאחורי זה אנחנו מקווים שיהיה טוב. הם מדברים על דברים בלתי הגיוניים אחרים. שנצא, נקים גדר, והצבא יישאר מאחוריה. טוב, זה כמו שהיה בלבנון לפני הנסיגה. כן, זה דברים... וקיבלו את זה, או קיבלו אותנו באורז כמובן, בסופריות. כמובן, אז לכן הם מדברים על דברים לא הגיוניים אחרים, לא על הקמת מדינה פלסטינית, ואני חושב שגם הם כבר נואשו מהרעיון של מדינה פלסטינית, כי גם הם יותר ויותר מבינים שאין פרטנר כרגע למדינה פלסטינית. אבל מה שמעניין כרגע זה המאמץ הגובר של המערכת הבינלאומית בראשה טראמפ להביא את הפלסטינים להכרה בכך שהנרטיב הזה הוא... רגע, לא, תשלים את המשפט, כן. להביא את הפלסטינים להכרה בכך שהנרטיב שלהם הוא הבעיה והם חייבים לשנות אותו. זה המסר של טראמפ לפלסטינים. זה היה נשמע לא אוזניים, אבל אני חייב לשאול אותך שאלה האחרונה. אבל לפני רגע סיימת את הטייטל. לא, אבל למרות זה, בסדר, שאלה האחרונה. אסטרטגית, האם נכון לשנות את החשיבה הישראלית שאם איראן תוקפת מסוריה אותנו, אנחנו צריכים לשקול לתקוף את איראן ולא לתקוף אותם בסוריה? אנחנו לפחות צריכים ליצור אצל האיראנים את התובנה
שתקיפה על ישראל משטחה של סוריה תשים את איראן גם כמטרה לגיטימית. אני בזה לא מסכים איתך, אני חושב שאם ישראל מאיימת על כזה דבר, אז היא גם צריכה לקיים אותו. יש הבדל בין איום לעזרה, תודה, זה הבדל. בסדר. שיהיה בתודעה שלהם שדבר הזה יכול לקרות. תת אלוף במילואים יוסי קופר וסר לשעבר, ראש חטיבת המחקר באמן, היה מאוד מעניין לדבר איתך, תודה שבאת לאולפן. תודה רבה.